פרשה בארבע, אקטואליה בפרשת השבוע, עם הרב אהרון לוי. שלום לכם. שעה לפני צאת השבת, כשהחל הרב שיח עם משתתפי הסמינר בערכים, ביקשה אחת המשתתפות לעלות לבמה ולשתף אותנו בסיפור שלה. שמי דנה, היא סיפרה, גדלתי בחיפה אצל הורים אוהבים, חילונים ואתאיסטים, ולכן בנוף הילדות שלי לא היה שום סממן דתי וגם לא אנשים דתיים. אבא שלי נחשב לאיש מאוד מצליח בתחומו, ואמא עבדה כמפיקת תוכניות באחד מערוצי הטלוויזיה. כשהייתי בת 13, החליטה חברה של אמא מהעבודה להפיק תוכנית על סמינרים ליהדות, כמו זה שאנחנו משתתפים בו, אבל לנערות צעירות. כבר אז הבנתי שהתוכנית לא אמורה לעשות טוב לעולם התשובה, אלא להפך, היא נועדה להעניק רוח גבית למלחמה בחזרה בתשובה, ולהציג את הדתיים ככאלה ששוטפים מוח לילדים. לצורך איסוף החומרים, היא סיפרה, היה צורך במושתלת שתגיע לסמינר ותקליט את כל מה שקורה שם. ואז, כשהחברה של אמא סיפרה לה על התוכנית, אמא הציעה שאני אהיה המושתלת. הייתי אז רק בת 13, וכשאמא סיפרה לי שגם ישלמו לי כסף על העבודה, ושמדובר בשליחות, ושבזכותי התוכנית הזאת תציל הרבה נערות בגילי, מיד הסכמתי. לא בגלל השליחות. לא הכרתי את הדת וגם לא את הדתיים. הסכמתי בגלל שזו הייתה הפעם הראשונה שהציעו לי תשלום בשביל עבודה, והרגשתי ילדה גדולה. כשהגעתי לסמינר, נכנסתי להרצאה הראשונה, ואז התגלה בפניי עולם שלא הכרתי. הייתי מרותקת לגמרי. אחרי ההרצאה התקיימה עוד הרצאה, וככה מצאתי את עצמי יושבת באולם ההרצאות ונהנית מכל רגע, מהרצאה להרצאה. מיותר לומר שאת מכשיר ההקלטה לא הדלקתי אפילו פעם אחת. כשחזרתי הביתה, סיפרה דנה, אמא שאלה איך היה ואם הקלטתי את הכל, וכשאמרתי לה שלא, היא התחילה להרגיש שמשהו לא בסדר. למה לא הקלטתי? שאלה. אנשים מחכים לחומר, זה לא צחוק דנה, זו תוכנית חשובה. אני יודעת מה אמרתי לה, ברור לי שמדובר בתוכנית חשובה, אבל כנראה שלקדוש ברוך הוא יש עוד כמה תוכניות חשובות, ואם לא בשביל עם ישראל, אז בשבילי. אני, אמא, נהייתי דתייה, החלטתי לחזור בתשובה, ותאמיני לי, זו תוכנית לא פחות מרתקת. אמא הייתה בהלם מוחלט, היא התקשרה מיד לאבא שהגיע הביתה והודיע לי שאני לא יכולה סתם ככה להחליט פתאום ביום אחד לחזור בתשובה, ועוד בלי אישור שלו, ושאני עוד צעירה וטיפשה ושאין לי שיקול דעת. אבל אני התעקשתי. אם אני כל כך צעירה, שאלתי אותם, למה שלחתם אותי להקליט את הסמינר? בשביל לדבר רע על התורה אני מספיק מבוגרת, ובשביל לקיים אותה אני צעירה מדי? אתם יודעים בכלל נגד מה אתם, נגד מי? יש לכם אבא ואמא חברים דתיים? אתם מכירים בכלל את התורה שאתם רוצים להציל אותי ממנה? וחוץ מזה, למה אמא, כשהיו לי סיורים מטעם בית הספר בכנסיות ומסגדים ולא רציתי ללכת, הכרחתם אותי ואמרתם שצריך להכיר תרבויות אחרות? אבל כשזה מגיע לסמינר ליהדות, אמא, הכל משתנה, אני טיפשה, אין לי שיקול דעת? האמת, סיפרה לנו דנה, אבא היה בהלם ולאמא היו דמעות בעיניים. היה להם קשה לעכל את הבשורה הזאת. תחשבו רגע, יושבים הורים בבית, אמרה לנו דנה, ששלחו את הילדה שלהם לרגל בסמינר ליהדות כדי להציל את עם ישראל, ופתאום היא חוזרת משם בלי חומרים לתוכנית ועם אמונה גדולה בלב. אני עד היום, אמרה דנה, לא יודעת מה היה לאמא יותר קשה. זה שחזרתי בתשובה, או זה שהיא הייתה צריכה לספר בעבודה שבמקום חומרים לתוכנית נגד עולם התשובה, הבת שלהם הצטרפה אליו. היום, סיפרה לנו דנה, גם ההורים שלי דתיים. הם החליטו ללכת לסמינר ולהקליט אותו במקומי, אבל הם לא לקחו בחשבון שהגנים שלהם זהים לגנים שלי. כשהם חזרו מהסמינר ושאלתי אותם אם הם הקליטו אותו, הם חיבקו אותי עם דמעות בעיניים. הם אמרו לי שבזכותי הם קיבלו את המתנה הכי יפה בחיים שלהם. כשדנה ירדה מהבמה, נזכרתי שהסיפור הזה מוכר לי. זו לא הפעם הראשונה שאני שומע אותו. למה? כי הוא כתוב בפרשת השבוע. פרשת ויגש, התורה מתארת את המפגש בין יוסף לאחים שלו, ואת ההלם שאופף אותם כשמתברר להם שהמשנה למלך המצרי שמדבר איתם הוא בעצם יוסף. וכך כתוב בפסוק.
ויאמר יוסף אל אחיו, אני יוסף, העוד אבי חי, ולא יכלו אחיו לענות אותו, כי נבהלו מפניו. שאלתם את עצמכם, חברים, ממה נבהלו האחים? האם זו הייתה התרגשות? האם הם פחדו ממנו? יכול להיות, אבל מהמשך הדברים של יוסף מתברר שההלם של האחים נבע מסיבה אחרת לגמרי. חשבתם על זה? האחים של יוסף מכרו אותו למצרים כדי שהחלומות שלו לא יתגשמו, ופתאום התברר להם שלא רק שהתוכנית נכשלה, אלא שהם בעצמם הגשימו ליוסף את החלום. לכן הם היו בהלם. פתאום הם הבינו שהתוכנית שלהם לא הצליחה, כי היא התנגשה עם התוכניות של הקדוש ברוך הוא. פתאום הם הבינו שהם ניסו להכניס מקלות בגלגלים של ההשגחה, לא של יוסף. לכן הם נבהלו, ולכן יוסף מרגיע אותם דווקא במילים האלה ואומר, ועתה אל תעצבו ואל יחר בעיניכם כי מכרתם אותי הנה, כי למחיה שלחני אלוהים לפניכם. במילים האלה, חברים, יוסף מסביר לאחים שהם דווקא צריכים לשמוח. למה? כי בדיעבד מתברר שהם היו שליחים של ההשגחה לסובב חיים לעולם. נכון, הכוונה שלכם הייתה הפוכה, אמר להם יוסף, אבל במבחן התוצאה זה הכל בזכותכם. ואם התוצאה חיובית, גם אם הכוונה לא הייתה טובה, בכל זאת, אמר יוסף, אני כאן רק בזכותכם. לכן אל תיבהלו ואל תעצבו. ועכשיו, חברים, שאלה קטנה. אם האחים של יוסף היו יודעים שהחלומות שלו יתגשמו בכל מקרה, ודווקא על ידם, האם הם לא היו מורידים את יוסף למצרים בכבוד מלכים? אם הקדוש ברוך הוא החליט שהירידה למצרים צריכה להתבצע על ידם, אז לפחות שגם הכוונה תהיה טובה, לא? לכן, חברים, כשאנחנו מנסים להחליט בשביל הקדוש ברוך הוא איך לנהל את העולם, אולי כדאי לנו לבדוק קודם מה השם רוצה. למה? כדי שהדברים יקרו, לא רק המעשה יהיה רשום על שמנו, אלא גם הכוונה. עובדה, הקדוש ברוך הוא רצה שדנה תחזור בתשובה, אבל כדי שזה יקרה, מישהו היה צריך לשלוח אותו לסמינר ליהדות. הבעיה היא שאמא ואבא של דנה ממש לא היו בעניין, אז הקדוש ברוך הוא סידר שאמא שלה תעבוד בטלוויזיה, ושיחליטו שם להקליט תוכנית נגד החזרה בתשובה, ושהיא תציע שדנה שלה תקליט את החומרים, וכך, אחרי שהחומר כבר מוקלט, אפשר להשתמש בו להגשמת התוכניות של הקדוש ברוך הוא. אז איך דנה אמרה לנו? שלחתם אותי להקליט חומר לתוכנית, אבל כנראה שהקדוש ברוך הוא היה צריך חומרים לתוכניות אחרות. שבת שלום. פרשה ב4, אקטואליה בפרשת השבוע, עם הרב אהרון לוי.